אופרה ממשיכה להיות בקשר עם הארץ. היא קופצת פה ושם לביקור, מוציאה את כל הנשמה, אלבום שירים בעברית, לאחר תקופת שקט ארוכה. היא מגיעה לשיר בטקס חלוקת פרס נובל לשלום, היא באה לשיר ביובל ה-50 למדינה, אבל הסוף של הסיפור הזה עצוב, עצוב מאוד. הוא ידוע לכולנו. היא שירה לנו שירים נפלאים, והמון, המון מוסיקה. ולשירים, כמו שכולנו יודעים, יש חיים משלהם. לפעמים שיר הופך להמנון בלתי רשמי, מלמי שאף אחד התכוון לזה. כך קרה לשיר הבא, שהפך לאחר רצח יצחק רבין, לשיר שמלווה אותנו מאז ועד היום, ובאופן אירוני היה הדבר האחרון שאופרה השאירה לנו כאן. אלי לוזון. Give me air.
תגיד לי איפה יש עולם אחר לחיות. תודה רבה. תודה לאלי לוזון.